אוקיי, ככה זה מתחיל. שלום, חודש טוב, איזה כיף לראות אתכן וסוף סוף להציג לכם את מארז חודש כסלו המושלם והיפהפה הזה שכולכן חיכיתם לו וכבר שלחתם לנו כל כך הרבה הודעות מה קורה עם המארז. אז האמת להגיד לכם, בהתחלה עשו לכם מארזים אנונימיים, אחר כך עשו לכם מארזים עם רמז, אחר כך עשינו לכם מארזים שכבר הראינו לכם את הקופסה, אבל עכשיו עשינו לכם מארז מושלם שאתם יכולים לבחור מה הולך להיות במארז, והוא הולך להיות גם לבנות השרי וגם לבנות הרדי. אז מה דעתכן? מה אני אפתח קודם? רגע, יש לנו פה אחד ושתיים. יש לנו כאן שתי מארזים, אחד שרי, אחד רדי. עם מה אנחנו נתחיל? מה נתחיל? אוקיי, בואו נפתח את זה, נראה מה יש בפנים. אני ממש מתרגשת, דבר ראשון זה מגיע בקופסה מושלמת כזאת, וטם טלדם. וואו, וואו, איזה מרגש, איזה כיף שיש דבר כזה לכבוד חנוכה, איזה כיף שאנחנו יכולות לפנק את עצמנו במתנה לכבוד ראש חודש, כי באמת באמת מגיע לנו. אז הנה, מה שפתחנו כאן זה מארז שרי, יש, איזה כיף. אוקיי, אז במארז המושלם הזה, הנה אני אוציא את זה לכם. דבר ראשון, יש לנו כאן בשני המארזים לונג חורפי מושלם, שהוא עולה, המחיר הרגיל שלו זה 70 שקלים. אז פה במארז, כל המארז עצמו עולה 150 שקלים, אוקיי? המלאי הוא מלאי מוגבל, אין מזה הרבה, יש מזה ממש ממש בודדים, בשביל לקוחות מיוחדות כמוכם. אז אני קודם כל אראה לכם את הלונג פייפה, אז אני מסדרת את הבריטון. אני מצאת לכם את הלונג דו צדדי, הנה, שהוא מתאים לכם לכל הקשירות. הוא חורפי, הוא יפה, הוא כיפי, הוא נוח והוא גמיש. מושלם, מושלם ביותר. הנה, טאם טאדאדאם. וואו, וואו, מהמם. אז זה הלונג דו צדדי, והוא נמצא בשתי המארזים, גם בשרי וגם ברדי. אז יש לנו כאן עוד משהו מהמם, וזה הדגם הזה, אני לא מאמינה. רק הדגם הזה לבד עולה 180 שקלים, זאת אומרת שיש לנו את הלונג הזה ויש לנו את הדגם הזה, שכבר ביחד זה 250 שקלים. אז תראו, זה דבר מושלם. עכשיו אני אראה לכם אותו על הראש. למרות שהוא הולך עם נפח יותר גדול, ואין לי עכשיו נפח גדול, אבל אני אראה לכם את זה עם הנפח קטן, זה גם בסדר. הוא הולך לצד, שזה הכי הכי יפה, וואפ, הנה. וואו, וואו, אחד הדגמים המושלמים, את כל העודף אני מקפלת כאן, ואנחנו לוקחות את זה לצד, והדגם המושלם הזה, כמו שאתם רואות בתמונה, כאן זה נקרא דגם אלמוג סקוטי, מוקה ושיבוצים. מה יותר יפה מהדגם היפהפה הזה שלבד הוא עולה 180 שקלים. ועוד משהו מהמם. טאם-טאדאם! עוד שרי לכל הלקוחות שאוהבות את השרי שלנו. אז הנה השרי שלנו. נראה לכם איך הוא יושב על הראש. השרי המהמם הזה, יש לו קשירה ואנחנו יכולות לשים אותו בשתי וריאציות. אפשר בווריאציה אחורית שהמראה שלו הוא קצת יותר מראה של בנדנה. הנה, אנחנו מלבישות אותו על הבריטון, יש לנו כאן סרט כזה ואנחנו קושרות את זה אחורה ככה, כמו שאתן רואות, גם יש לו מראה כליל כזה. אנחנו מכניסות כאן את כל העודף. ויש לנו גם את האפשרות לשים אותו עם נפח יותר גבוה, כמובן. ואני אראה לכן איך אנחנו שמות את זה הפוך. אנחנו לוקחות את כל היופי הזה למעלה. וקושרות את זה בצורה כזו. ואז מקבלות כאן כיסוי הרבה הרבה יותר סטייליסטי ושונה. אז יש לנו כאן גם את השרי המושלם הזה, וגם את השרי סקוטי, וגם את הלונג דו צדדי באותו מארז, וכל זה הולך לעלות
150 שקלים נטו למארז חודש כסלו, שיהיה לכם חודש שמח. ועכשיו אנחנו עוברות לדגם רדי. עוברות למארז השני, ובתוך המארז השני יש לכם את דגם רדי, והנה... זה המארז השני, הוא נראה אותו דבר, קופסה מהממת, ובפנים יש לכם הפתעה מדהימה. ותאמת להגיד לכם, פה בהפתעה הזאת יש לכם גם לונג דו צדדי, כמו שאמרתי לכם קודם, לכן הלבשתי את זה עליי, את הלונג המושלם הזה. עכשיו את הלונג היפהפה הזה יש בשלוש וריאציות, שזה את הנאון, את הכחול טורקיז, ואת מה שעליי, אפור מוקה. זה קוקטייל, לא תמיד זה מגיע או זה או זה או זה, אנחנו לא יודעים בדיוק מה הולך בכל מארז. בתוך ההערות אתן יכולות לבקש, אני מעוניינת בלונג נאון, בלונג טורקיז כחול, לונג זה, אנחנו ממש ממש נשתדל שזה מה שיהיה בתוך המארז שלכם. עכשיו לדגם שרי, רדי. רגע, כל כך כיף, זה מדהים פשוט לקבל דבר כזה לחג, לראש חודש. אז הנה, יש לנו קודם כל את הרדי המושלם והיפהפה הזה, הרדי הזה המאמם, הפרח, שאפשר לשים אותו גם בגובה וגם בצד, כל אחת איפה שהיא אוהבת, בצבע אפרסק. הנה, אני יכולה אפילו לשים לכם את זה על הלונג שעליי. ויש לנו כאן את המראה היפהפה והעשיר הזה. זה רדי אחד, וגם אנחנו יכולות לשים אותו בצד. מה אתן אוהבות יותר, שרי או רדי? תכתבו לי למטה. הנה. ואפשר לשים אותו כאן, הרבה יותר עדין, מתוק. זה עולה 170, הלונג עולה עוד 70. ביחד כבר יש לנו סכום של 240 שקל, וכל המארז הזה עולה עכשיו 150, ועוד דגם מושלם וחדש. טאם טאדאדאם, תראו מה הולך כאן, וואי איזה דגם יפהפה. זה פייטים שחור סטרץ', כמו שאתן רואות הוא נמתח, וכמו שאתן רואות, רגע, אנחנו, או שאנחנו מניחות אותו בגובה, כמו הרדי הקודם, כי אתן יודעות, רדי אפשר להניח אותו גם בגובה, ואז יש לנו כאן כאילו וואו וואו וואו, הנה, כמו שאני רואה אפשר אפילו לשים כאן סיכה. הנה, מושלם, כמה פנסי, כמה פנסי. יש מזה בודדים, בננות, או שרי או רדי, או שתיקחו פשוט את שניהם. ואת כל זה אפשר גם לשים בצד. מה אתם אומרות? אני הייתי לוקחת את שתי המארזים, גם את השרי וגם את הרדי, כי וואלה, יש כאן משהו מטריף בשתי המארזים האלה. וואו, איך זה יפה. מהמם. וזה הרדי השני עם הפייטים השחורים, הוא עדין, הוא יפה, אבל הוא גם עדין, כן? בננות זה מטפחת שהיא לאירועים. אז הדגם המושלם הזה לבד עולה 190. בקיצור, בסך הכל יש לכם כאן ערכה של בערך 400 שקלים שעולה 150 שקלים. או שרי או רדי, תבחרו שזה מגיע לכם לונג ושתי שרי או לונג ושתי רדי לכבוד חודש כסלו. אז תיכנסו לאתר שלנו, יודפת סטייל, אפשר להזמין גם בטלפון לכל מי שאין אינטרנט, אנחנו פה בשבילכן. ואם יש לכם שאלות, תשלחו לנו בוואטסאפ, תשתפו חברות, ושיהיה לכם חודש טוב, אוהבת אתכן מלא מלא מלא, ופשוט מאוד נהניתי כל כך שהרבה בנות שלחו הודעות והתקשרו ושאלו מה קורה עם מארז כסלו, אנחנו מחכות. אז הנה מארז כסלו כאן, ונראה לי הוא... כאן לכמה שעות וזהו. אז שיהיה לכם חודש טוב. ביי ביי. אם אהבתם את הסרטון, עשו לנו לייק, תשתפו אותו, תעשו עוקב לערוץ שנוכל להגדיל את התפוצה של יודפת סטייל. ביי ביי.